והערב, שניות אחדות לפני אות הפתיחה, בחדר האיפור שלנו, עופרה חזה, ערב טוב לך. ערב מצוין. לאחר כל כך הרבה שירים, כל כך הרבה הופעות, כן. כל כך הרבה הצלחות, כל כך הרבה תוכניות טלוויזיה, ג'וני קרסון ומי לא. אני מסתכל עלייך כאן בחדר האיפור, ואני אומר, וואלה, עופרה חזה, הפרפקציוניסטית הזו, יש לה גם הערב, אחרי כל ההצלחה הזאת, פרפרים בבטן, זה נכון? אמת. כל הזמן הבטן כואבת. ממה? התרגשות. מהשירים, מהדיבורים, מההופעה. התרגשות מהכל. אני חושבת שזה דבר נפלא. ברגע שזה ייפסק לי, אז אני ארגיש שאני בצרות. אז זה טוב שזה קורה. רגע שאני נפלא. בשידור חי, דן שילון מארח. גבירותיי ורבותיי, דן שילון. טוב, גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שבאתם להיות איתנו בעוד שידור חי. לאחר שבוע כל כך חם בפוליטיקה הישראלית, כל כך סוער בפוליטיקה הישראלית, הערב הזה, ואחרי הנאשם של השבת האחרונה עם מנחם בגין, זיכרונו לברכה, ולפני הנאשם של השבת הבאה עם בנימין נתניהו, שייבדל לחיים ארוכים, הערב הזה בלי אף פוליטיקאי אחד. אבל עם שורה מאוד מאוד מעניינת, של אורחים שמגיעים אלינו ממקומות רבים ומגוונים, עם בחור צעיר, בן 16, שהוא כבר מנכ"ל של חברה, למרות שהוא עדיין תלמיד בבית ספר, רועי טל. עם הבחור שאתם רואים אותו עכשיו מוחא כפיים, שיושב לידו, אפשר לומר בקלות רבה שהוא מלך מחזות הזמר, כי הוא מלך פנטום האופרה. הוא הופיע 1973 פעמים, במחזמר הכי מצליח של ברודווי ושל לונדון, בשמו דייוויד גיינס. ערב טוב, דייוויד גיינס. הסיבה שדייוויד איתנו נמצאת לידו, בדמותו של האיש הזה שאתם רואים אותו עכשיו, סיפור הצלחה פנומנלי, בחור ישראלי שבעשר אצבעותיו יצא להוליווד הגדולה ועשה את זה בענק. עם חברת תפקה ענקית, ובסך הכל היה כאן מוסיקאי שיצר מוסיקה, ועכשיו הוא יוצר אותה בענק שם בהוליווד, שוקי לוי. ולידו עוד סיפור הצלחה גדול מאוד שלנו, כאן בארץ, מנהל צעיר מאוד של תיאטרון חשוב מאוד, של תיאטרון חיפה, רוני פינקוביץ'. הבחור שאתם רואים עכשיו בתמונה, טייס בכיר בחיל האוויר לשעבר, והיום הוא החליט שהדבר הכי חשוב זה לא בהכרח צבא, גם צבא, אבל לא בהכרח צבא, אלא קודם כל חינוך, והוא מנהל בית ספר תיכון, תאמינו או לא, והוא נחום חופרי. לידו אישה צעירה שבהחלט מלמדת אותנו שמעמד האישה לא ייקבע על ידי שום גבר. היא עצמה מוכיחה שהאישה תקבע את מעמדה, מור אלטשולר, ערב טוב לך. ושתי הבנות שאתם רואים עכשיו בתמונה, אחת תזדהה בשמה האמיתי נורית, השנייה בשם בדוי רנה, כי היא חוששת לחייה, מביאות לנה סיפור קשה מאוד, מיוחד מאוד, החיים לא יראו פניהם לשתיהן, ואנחנו נשמע את סיפורן, אבל הן שתיהן מקוות לטוב, ויש יש גם סיכוי לטוב. ואחרון אחרון חביב, בחור שלהבדיל אולי מהתיאטרון הממסדי, אתה הלכת את כל הדרך לקיצוניות ההפוכה לתיאטרון הרחוב, לקרקסים, מין ג'ונגלר לטוטן, ניר קפלן, ערב טוב לך, וכמובן, מחדר האיפור שלנו מצטרפת עכשיו הכוכבת, עופרה חזה, עם הפילהרמונית הצעירה, ועם התזמורת שלנו בשידור חי.
מקווה ששום אישה של שום ראש ממשלה לא תבוא בטענות על זה שנגעת בי. אני מקווה מאוד. והמבין יבין. מה שלומך, אופרה? 10. הכל בסדר? תודה לאל. מה תגידי לנו לפתיחה? חשבתי כל כך הרבה מה אני אגיד לך. רק כשנשמע את המוניטור זה יהיה טוב. דן. אין לי ראש למילים ארוכות. ואת המילה ארוכה שכזאת. צ'או ידידי ודש לחייך. בתקווה שתביא. השמש שפר השקורות את הים ואני מפליגה בתוך הקפקפים לאן שיקחו האורות אני שם עם הלקה הליפסטיק ושאר דאווין בא לי לרקוד, בא לי שטויות בא לי לצחוק ולא בא לי עליך בא לי בימים, בא לי בלילות בא לי לצעוק על פרחה בא לי לרקוד, בא לי שטויות בא לי לצחוק ולא בא לי עליך בא לי בימים, בא לי בלילות בא לי לצעוק אני פרח מה, גם אתה? גם אני. כולם ביחד. מראות הוא רוצה, הקל הוא המים
תודה לאופרה. תודה רבה. You ever heard about her in Broadway? Yes? Yes, yes, beautiful. Thank is, you. Is she popular there in America? Everywhere, the whole world. שמעתם? עדות ממקור ראשון, משם מברודווי של דייוויס, על אופרה חזה, היא מוכרת בכל העולם, הוא אומר, הוא יודע מה שהוא אומר.